אחת ירושלים. אגיד עוד הפטרה קטנה, מפטיר. סיפר לי אדם אחד, איש עסקים, נסעתי בניו יורק, לקחתי מונית, גוי כושי, נוסע, שואל אותי מאיפה אני בא, מירושלים. כשהוא שומע את זה, שם ברקס, עוצר באמצע הרחוב. ג'רוזלם, ג'רוזלם. כל הטור, טוט, טוט. הוא לא אכפת לו. ג'רוזלם. יוצא מן המונית, מרים ידיים לשמיים. ג'רוזלם, משתחוות וכולם טוט, טוט. כל הרחוב, הוא לא אכפת לו. כשהוא נרגע, נכנס למונית, נוסע, מגיע, אומר, כמה זה עולה? How many it cost? I should take money from a holy man of Jerusalem? כמה זה עולה? אני אקח כסף מאדם קדוש בירושלים? סירב לקחת כסף. וכשקמתי, הוא פתח את הדלת האחורית ונשק את הכיסא איפה שישבתי. אז גם חסידי אומות העולם וצדיקי אומות העולם מבינים מה זה קדושת ירושלים. אנחנו פה כל היום, אנחנו שוכחים מה זה ירושלים. אפילו שוכחים מה זה הכותל. רבינו רב צדוק שהולך לכותל רק בהזדמנויות יוצאות דופן היה עומד מול הכותל, רועד מפחד, חוזר הביתה, רועד מפחד שעתיים עד שהיה נרגע. ואנחנו פה מול מקום השכינה, אשרינו שזכינו. וכמו שקיבלנו מריבונו של עולם, גם נתאמץ להחזיר כמה שנוכל. חג שמח.